לכם, מה שלומכם? יום שישי, באנו לחורשן לטפס. נפגוש את החבר'ה של הצפון פה, מטפסים על ההר. הוא שם. איפה אתם? אתם שם? תראו איזה כיף כולם מטפסים פה. כל אחד מוצא פה את הקו שלו. חוויה טיפוס לא נורמלית בהר חורשן. מאתגר לא רק לרכבים. תעברו, תעברו, אתם יכולים לעבור. כל טוב. זה הולך לעריכה. זה הולך לעריכה, זה מוסיפים מוזיקה, זה... אני יכול להגיד מה שאתה רוצה. העיר ישר. מה זה היו היריות, איתמר? נראה לי איזה ג'יפ נתן פה בקפיירים. Thank you.
איזה תפיסה, איזה תפיסה. טוב, אז זהו, כבשנו את ההר. אני, תמר, אורן, טיפסנו עד למעלה, ירדנו עד למטה. אנחנו הולכים עכשיו חזרה למכוניות. היה לנו יום ממש כיפי פה, בהר חורשן. מה, זהו, בורחים לנו? הנה, הגענו חזרה לאוטו. חבר'ה, היה ממש כיף. היה ממש כיף פה איתכם. טוב, אנחנו נפרדים פה מכל החבר'ה. היה לנו ממש כיף פה בחורשן. טיילנו פה על ההר, בילינו כמה שעות בזחילה. וואלה, אנשים, תבואו לחורשן, באמת כיף פה. אז אנחנו עכשיו נלך הביתה. שיהיה שלום לכולם. ביי. תבואו, תבואו, אתם לא יכולים לעבוד. הכל טוב.